ברכת המפיל חבלי שינה מעיניי הנאמרת עם קריאת שמה שעל המיטה צריך לאומרה בשם ומלכות. אם הולך לישון קודם חצות לילה, יש להשתדל בכל עוז שלא להפסיק בדיבור בין הברכה לשינה, זולת בפסוקי קריאת שמה ושאר הפסוקים שבסידורים. ואם עבר ודיבר אין ברכתו לבטלה ואינו צריך לחזור ולברך כלל. ואם תאב לשתות אחר שבירך המפיל, רשאי לברך ברכת הנהנין בלא כל חשש, וכן יש להקל לדבר דיבור נחוץ, כגון להשתיק ילד, או לברך ברכת אשר יצר, אם הוא צריך לנקביו, לאחר שבירך המפיל. ומנהגנו לברך המפיל קודם קריאת שמע, אולם הולך לישון אחר חצות לילה אין צריך לברך ברכת המפיל, וטוב שאומרנה דרך תפילה ותכינה בלי שם ומלכות, וכל שכן אם הולך לישון בסוף הלילה, וירדם רק לאחר עמוד השחר שלא יברך המפיל. מי שברך ברכת המפיל ואביו או אמו שאלו איזו שאלה, מוכרח לענות להם, רשאי לענות להם משום מצוות כיבוד אב ואם. אין צורך להמתין מלברך ברכת המפיל שלפני השינה, עד שהוא עיניו נאחזות בשינה ועומד להירדם, אלא יכול לברך מיד בעלותו לשקף כדי להירדם, וברור שאם אז רצונו לא לישון כל הלילה, אין לו לברך ברכת המפיל. הקורא קריאת שמע על המיטה, עדיף שיסיים השם אלוקיכם אמת כדי להשלים למניין רמח איברים, מאשר יקדים לומר כל מלך נאמן קודם קריאת שמע. ומנהגנו פשוט שומרים גם אל הפרשיות של קריאת שמע, גם בקריאת שמע שעל המיטה, ובפרט אם התפללו ערבית מבעוד יום. מנהגנו לברך ברכת המפיל קודם קריאת שמע ולא ההפך, ואין מברכים על קריאת שמע שעל המיטה ברכת אשר קידשנו מצא וציוונו לקרוא קריאת שמע. נכון לחנך את בניו הקטנים לקרוא קריאת שמע שעל המיטה, ודאי שיקראו פרשה ראשונה של קריאת שמע, וגם אנשים חייבות בקריאת שמע שעל המיטה עם ברכת המפיל בשם ומלכות עם ישנות קודם חצות. גם בלילי שבתות והם טובים אפשר לומר קודם קריאת שמע שעל המיטה, נוסח ריבונו של עולם הריני מוחל וסולח, וכן נוסח ברכת המפיל. אסור לישון יחידי בבית, יש אומרים שהאיסור הוא בנמצא בבית הסמוך לגבול העיר, אבל בתוך העיר אין נחוש בזה, ובפרט בבית מגורים, ויש חולקים ואומרים שבכל גוונה בלילה אסור לישון יחידי בכל בית שיהיה, ואילו ביום אסור רק בבית מיוחד משאר בתים. ולכן מישהו צריך לישון בבית כשהוא יחידי, טוב שידליק מנורה קטנה בחדר הסמוך כדי שיהיה קצת אור בבית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.